אתה יודע את השפה? אני יודע את השפה, כן. תסביר לו שהוא עצור כרגע בחשד להסתה בציבור? Ти тебя сейчас они арестуют они тебя. Я тебе говорю, они тебя сейчас арестуют. Ты арестован за то, что ты сделал в ТикТоке. הוא מאיים עליי כרגע, הוא אומר לי, שומע, זה משרד, הוא אמר, אתה עוד תראה, אתה בוחרי, אתה עוד תראה. יאניס בוחרי. שמעת מה הוא איים עליי הרגע? הוא כרגע איים עליי. שקט! שקט, אתה לא מתנגד! אתה לא מתנגד, הבנת? זוז! עצור. זה סופו של כל מה זה? אחד שמסית נגד המדינה. ספינה, תוריד את הספינה. סתובב, סתובב. סתובב, אני אומר לך. Ma это тебя смешно, да? Тебе смешно. А? Это тебя радует, да? Я думал, что ты был очень рад, когда ты там на ТикТок был такой веселый, а? Когда на нас бомбы бросили. Я израильтянам не сказал. Ты кому сказал это? Ты думаешь, ты мы дураки, да? Ты думаешь? Ты свои друзья сказал, что мы... Да, что мы все каламуши, да? Меня выкладывают на фото. На ТикТоке. Это есть... Все будет, брат. Все будет. Ты не брат мой, да? Все будет. Я своим... הוא מכחיש, אבל יש הכל מוסרד, הכל מתועד. אין לו מה להכחיש. הכל מוסרד, הכל מתועד, כל האינטרנט מפוצץ בזה, אחי. טוב, תשלח לי את הסרטון בבקשה. בוודאי. הנה המגילה. שהחיוך הזה ירד לך מהפנים בעזרת השם, אל תדאג. נוריד לך את החיוך הזה. רואה את tvoj улыбка не останется так. שנייה אחי, שנייה כפרה. אתה קב"ט? רק רגע אחי. מה זה הדבקת? מה הוא אומר? הוא רוצה עורך דין. פסול אוזבקיסטן. פסול אוזבקיסטן, הוא אומר שהשגריר אוזבקיסטן בעניינים. נשמה, לא יעזור לך, אפילו אלוהים לא יעזור לך עכשיו. בעניינים? שהוא אומר שגריר אוזבקיסטן בעניינים. תוריד את הידיים. Ты хочешь что-то сказать? עצור. ביי. כן, אני שם.